בומרגנס ואנחנו משחקים בפיקסלמון אונליין. בכללי זה אמור להיות הפרק השני שאנחנו מצלמים ביחד. אני ניסיתי היום לצלם, תקשיבו איזה קטע קרה, היום ניסיתי לצלם, פשוט מחקתי את זה, לא שמרתי את זה אפילו. טוב, כפי שאתם רואים תפסתי פרלגייטור שייני, נחמד, נכון? נחמד. לא התחלתי איתו, התחלתי עם פיגנייט. ועכשיו לא פיתחתי אותו, זה מטריד. והמניאק פה כבר השיג דרגונייט, ובא לי לשחוט אותו, ולי יש רק דרטיני קטן ונחמד. טוב, אז אני מפתח את המורקו שלי להונצ'קו, כאילו אני רוצה רק שהוא יגיע לרמה 20. אני רק רוצה שהוא יגיע לרמה 24, ואז אני ישר מפתח אותו. יש לי כבר דאסק סטון, אני סתם יותר שהתחלתי לשחק. יש פה אמבו, אני עכשיו מנסה לעשות נגד קרב. אני צריך להרוג אותו. תגיד, לא רוצה לתפוס אותם פעם אחת אפיק? לא יודע, תפסת אפיק. תפסתי. למה אתה מפתח אותו? אין לי מושג מתי אני מפתח אותו, אל תשאל אותי. אוקיי, אז המשימה שלנו, רגע, בוא נראה עוד כמה צריך. המשימה שלי היום זה לחכות למטאגרוס. אני כזה, כן, מישהו גילה לו שפעם בשבוע ריר פוקימון עושה ספאון כאילו. מה זה אני כזה, חוץ לספאון. כאילו, אז נתן החליט שהוא רוצה, שהוא נשאר ליד הספאון עד שהוא עושה, וזה אמור להיות היום, אז הוא אומר שהוא נשאר שמה. אני אציע לו דרגונייט. זה יכול להיות שאני ארוג אותו, אבל אני אקח סיכון. אני לא מבין את האנשים מה שתמיד חושבים שדרגונייט הוא פוקימון חזק. יש אנשים שכן, אז דרגונייט שלהם חזק. יש אנשים שזה פשוט דרגונייט כזה, מה הפאן? שחררו! נייטשו. אתם יודעים, עכשיו עברה לי מחשבה מוזרה בראש. חכו שנייה. מה של דרגונייט נראית יותר טוב מאשר איך שהוא נראה בפיקסלמון. של מי? של דרגונייט. כן, יש לי זה משהו. כבחנה. עכשיו עברה לי מחשבה בראש לכל מי שמשחק פה בפוקימון באטל. למה דרטיני הוא פוקימון דרגון ואפשר למצוא אותו באזור מים? כתכלס הוא אמור להיות דרגון ווטר. כן, נכון. ומי שלא יודע, יש ביוטיוב את העונות של יש פוקימון סן אנד מון, את הפרק הראשון והשני כבר. רק את הפרק הראשון יש עם תרגום לאנגלית, השני ביפנית פשוט בלי תרגום, בלי כלום. שניהם אבל ביפנית בכללי. ואתם יודעים עוד משהו? אני לא סובל את השמות של הפוקימונים ביפנית, כי הם השמות הכי מפגרים ובלתי אפשרי. זאת אומרת, לצ'אריזרד השם שלו ביפנית זה ליזרדון. What the hell? ליזרדון! לא, what the hell, what the heck. נכון. שכחתי לעשות את זה, רציתי לקרוא לו ככה. אוי, תראו משהו ממש מוזר. אתם רואים את הבחור הזה? הוא רמה 0, ויש לו פלריון רמה 40. לא, שזה 30. מה הבעיה דוד? טוב, נייטשייד. לצ'אריזרד שלי קוראים לי זרדון עכשיו. ליזרדון. זה פשוט... ליזרדון! ורוב הסיכויים שאם אני צריך לשכנע את ההורים שלי אז אני קונה לעצמי את הנייטנדו 3DS XL ואת המשחק פוקימון סן אנד מון, ויש מצב שאני אצלם על זה אם אני יודע איך לחבר את הנייטנדו למחשב. טוב, נתן תעזור לי בזה, נכון? ואני ונתן עומדים להתחיל לנגן בגיטרה, נתן עומד להתחיל לנגן בגיטרה וגם אני מנגן, אז יש מצב שנראה לי שאני אעשה איזה מנגנה לפתח, אולי בנס פח השמן, עדיף שלא, אתם יודעים, עדיף שלא. אני מבין שתפסתי גם עוד פוקימונים בזמן שלא היינו, טוב נראה לי שתפסתי, תפסתי גם טארטוויג. בוא קרב, זה קרב בוא קרב. מי? אחי יש לו פאקינג לא רק, איך אתה רוצה לנצח אותו? שיט, אני מפחד. דרגון הייתה יקרות האלה. סליחה הוא מתקפה כבר ילדה. גו! זה לא ככה! איזה גלורק חרא היה לו בטח. בטח הוא תפס את הגלורק. כן, אתם רואים? אוקיי, יש לי פאוניארד, שרמנדר, אנורית, אושווה, טריקו, ג'ולטיק, פיגיאן, מרשטאמפ, זורוע, טוטודאי, טארטוויג, פיקאצ'ו, בקיצור יש לי יותר מדי פוקימונים ואני לא עובד על פיתוח. אני מאלה שמכורים. אני מאלה שיכולים לתפוס 800 פוקימונים ואף אחד מהם לא יעלה רמה. איי שיט. אתה יכול לעשות את זה גלייגר. אקרובט. אתה תפוס את הגלייגר. אבל ברמה ממש נמוכה איך אתה רוצה לנצח אותו. אני צריך את הרייזור קלוב הזה שלו. מוכרים את זה, זה לא כזה יקר. כן, אין לי 1,000 שקל. דבר את זה ש... יש 1,000 שקל, יש לי 8,000 ומשהו.
מה, אני מביא צלמנס, אני מפרק אותו, זה לא פייר, הוא תפסתי עם פוקימונים חרא. חוץ מדרגונט, כמובן. וצ'אריזארד. וצ'אריזארד. אני רושם לו ווייט. אסורנס. יש, אני יכול לפתח אותו, אוקיי. אחי, אני צריך להחליף, עכשיו אני רוצה להחליף פקה באסטרונס. מה שווה לי יותר, נייטשייד או אסטרוניש? חכה, אני הולך לפרק אותו, אתה הולך לתקרב היסטוריה, אני חייב לנצח. אוקיי חבר'ה, נתנאל, אתה בא, אני עומד לפתח את המורקו שלי. איפה שאתם רואים שלי דאסקסטון, אני עומד לפתח את המורקו. אני באמת שואל מה זה. רגע, שמתי את הפוקימונים החזקים של נופפון. אין לי מושג מה זה. נתנאל, אתה בא לראות אותו, אני עומד לפתח את המורקו שלי. פותח. פותח אותו. פתח. אני לא מפתח, אני פותח אותו. מורקו, don't move, I wanna evolve. It's evolving. תסתכל על הקרב הזה שהולך להיות בו, ביני לבינו. מי ינצח? תפסת גם מורקו? לא, אני הולך להילחם נגד הבחור הזה שניצחתי עם הבישאפ רמה 100 שלו. למה אני רואה שאתה מורקו? בוא יא אייקר. בוא. פעם ראשונה שאני רואה אורנג' קרו במיינקראפט. סוואגר. יס. אחי, תראה את ההונצ'קו שלי, תראה. תראה איזה הונצ'קו. אני רוצה לבדוק אם אני יכול בוא תגיד לו. כן, בישאפ, אני מתחיל עם צ'אריזארד, איך אני אני יכול לעוף על הונצ'קו, איזה כיפי. פאק הוא איתי. טוב, הוא יחוק מהם. אני יכול לעוף על הונצ'קו, אבל נראה לי זה נראה ממש מטריד. חכו שנייה. וואו, זה נראה כזה מטריד, אני יושב לו על הזנב. איזה פחדן, יואו. עכשיו אני יכול להתחיל לעבוד על פוקימונים אחרים, זאת אומרת שיש לי... אוקיי זהו, עכשיו אני יכול להתחיל לעבוד על פוקימונים אחרים. טוב, תחזור, אספיון, זה אלמנט, תחזור לפה. איזה פוקימונים כדאי לי להתחיל לעבוד עליהם? אין לי מושג, אני שואל אותך את השאלה. טוב, נתחיל לעבוד על דרטיני. נראה לי אירון, נראה לי אגרון חזק, נראה לי יהיה חזק. ברור, הוא מתפתח לפאקינג אנגרון, מה אתה מצפה שהוא יהיה חלשלוש גמור? לא, כאילו... טוויסטר! הוא גם מתפתח לו ברמה נמוכה יחסית, מה אכפת לי? יואו, דרגון אייג' קדימה, יא בן אלף. תודה באמת. איזשהו דרגון אייג' בוא, קרפך, יא. מי אני? כן. לא כל כך בא לי מישהו... מפתיע רק עם דרגונייט, נגד כל הפוקימונים שלך. מי, אני עם דרגונייט? לא, אני עם דרגונייט, נגד כל הפוקימונים שלך. אתה נגד דרגונייט, אוקיי, סבבה. רק עם דרגונייט ואירון. אתה יודע מה הבעיה היחידה זה שלפרלגייטור יכול ללמוד, אני יכול ללמד את לפרלגייטור שלי, נראה לי בליזארד, יש לי מוקד בליזארד, נכון? כן, לא יודעת. אתה תהיה עם הפוקימונים הכי חזקים שלך ואני אהיה עם דרגונייט ואספיון. יאללה בוא. אני עם דרגונייט ואספיון. אספיון, אוקיי, יש לי את אונצ'קו. אתה בטוח? בסדר. דרגונייט ואספיון. אז בלי אספיון, אין לי כוח אליו. טוב, דרגונייט ואספיון, אתה אמרת אין בעיה. אחרי זה ביטלתי את האספיון. טוב, יאללה בוא. מה, זה לא יכול להגיע עם פוקימון אחד, אז גנגר. בסדר, אז בלי, אז זה אספיון. כן. תן לי רק להכניס את לבריטה, איך נעשית לבריטה? יאללה, בוא, איפה אתה? אני בזירה הזאת של הפוקבול. נראה לי אתה הולך לנצח. איפה אתה? בוא הנה, נו. איפה אתה? אני בזירה הזאת של הפוקבול. אוקיי. בוא הנה. בוא נראה מי ינצח, אני או אתה? אני מאמר עליך קטעים שיש פוקימונים. אם טוב, אני לא אתחיל עם דרגונייט, אין סיכוי. יאללה, תצא. אם אתה מתחיל. יפה מדי. אוי, קרוא פרסות. אוי, שיט. אתה יודע? הוא יודע נייטשייד. אוקיי. נו, תצא פוקימון. למה לא ריפית אותם? אני אתן לך לרפות אותם אחר כך, כי זה לא נחשב.
פסייבים, אסור לך למות, אסור לך למות. הופה, טוב. בבום. לא, בבום. טאקל. איך אתה מוריד אותו רק עם טאקלים? אני רוצה להבין את זה. הטאקל שלו פסיכי. טוב, מסתבר שרק קספיון מפירק אותך. קספיון רמה 40 ומשהו, אין לי פוקימונים ברמה הזאתי. מה אף אחד להגיד רק להפירק אותו, אני רוצה עוד קרב. מה, אתה רוצה עוד קרב? בוא עוד קרב. בוא. אני פה לך. אני פה, אוקיי? אז אני פה, אני רוצה... אתה קורא שזה אפילו לא לבן, זה צהבהב כזה. אקספט. אוקיי, טאקל, כאילו, הטאקל שלו חזק יחסית. וואי. טוב, דרטיני מצטער, הלוואה שלך. זה משתמש בביג נייט, כאילו... נו. פרג, אתה פסייקיק. אסור לך למות, אספיון. אסור לך למות. אוקיי, אני משמור את פסייקיק. אני אשתמש בפסייבים הפעם. העלית אותו גם רמה לדרך, תודה. פסייקיק. זה בדיוק שאין פוקימונים ברמה שלך. אבל אתה חרשן גמור. שפתאום שלקדתי אותו ברמה 38. אתה רואה? למה? אין לך, יש לך מרפא שמה, למה באת למרפא שלי? כי באתי עד לפה. טוב, כמה יפסנים? הוא מלך. מה אתה רוצה? אין לי פוקימונים ברמה 40 ומשהו. עכשיו 49. לא נגעתי אם בו. אני פתח את ההונצ'קו שלי לרמה 55, הוא לומד מכה שקורעת לך את הצורה. חכה עד שהוא לרמה 55, אתה יודע, פוקימונים יהיו לי. צחקת. אז מה, הוא יקרא לך את האספיון בלי מלח. אבל האספיון שלי יהיה רמה גבוהה יותר. נכון, יש לי זורו, אתה יודע מה, אני אתחיל לעבוד על הזורו שלי. תפסתי זורו, עשה לי לאגים מזוהים, אבל... כפי שאתם רואים, גם יש לי טוטו דיילים, אני מושג למה תפסתי אותו אפילו. וואו. טוב, חלפתי את בהונג'קו. אתה יודע מה, יש את זה. 3 פוקימונים מסוימים שאני רוצה לתפוס עכשיו, לפני שהפרק שלך ייגמר. זה לא מטאגוס ולא סנדל, זה פוקימונים מסוימים שאני רוצה לתפוס ולהפתיע אותך קצת, אז אני הולך לחפש אותם. אני לא אגיד לך מי הם, כדי שלא תעקוב אחרי משהו. אני בלייזיקן לא. אם אני אתפוס אחד מהם אז כאילו סבבה לי, אני רוצה לתפוס אחד מהם לפני שהפרק שלך ייגמר. איזה סוג הם לפחות? אני הלכתי לחפש אותם. איזה סוג הם לפחות? לא אומר לך. כי אז אתה תדע מי אני רוצה לתפוס. סוג אחד, נו, אני לא כזה טוב בנחושים. אייס. לפרס. לא. סוויין, פיילוס. סניזל. תמשיך לנחש. סניזל. טוב, נחשת את הראשון, יא מניאק. אני יודע שאתה מכור על הפוקימון הזה, ווייס טייפ, דארק טייפ. טוב, יש עוד 2 פוקימונים שאותם אני לא אומר לך מה הסוג שלהם, אז אבל יש... הם גם אייס. הם לא אייס, זה אני כבר יכול להגיד לך בוודאות. ווטר, פיפלה. לא, פיפר פלוס וטר. באמת? זה סניזת, מעצבן. בוא נראה, פוקימון שאתה אוהב, לא סיכויים. סיזור. לא סיזור. תראה, אני רוצה אותו, אבל לא... טוב, תגיד לי לפחות באיזה ביום. לא רוצה. מה עושה אקזקיוטור בפאקינג אייס ביום? אתה לא יודע, אתה לא יכול לדעת. לא מגיע לך לחיות. וואו, מה הוא עושה פה אקזקיוטור גם יכול להיות פעם באייס ביום, אתה חייב להתמודד עם זה. טוב, בוא נראה אם אני אמצא אותו, כי אני ממש לא דברים שהוא נמצא, אז כאילו. נראה אם אני אמצא את הפוקימון השני, שאני לא אתן לך נחש מי הוא.
שאני אוכל לתפוס אותם בכלל. שלא תקבל בן. מה אתה רוצה ממני, נו קרץ? שלא תקבל בן. מה אני לא אקבל? בן, שלא תקבל בן, שלא יפה אותך מידיו. למה? TNT. אתה יודע, זה שאני לא יודע את שאר המילים זה לא אומר, אני עדיין לא אוהב את הלהקה. Because I am TNT. I'm dynamite. מייק. וואי, קצת אותם חרפן את השכל. אם אתה רוצה לשפור על הכזם, אחי, על הכזם באמצע האייס ביום. אז ביום גם יכול להיות בו על הכזם. אני לא יודע איזה פוקימונים יש איפה גם. עוד כמה זמן? גנגר אמר 45. סמרי. 2000 ומשהו, what the heck? מה 2000? 2000 ומשהו עד שאני אפתח, אתה צריך 2000 ומשהו XP עד שאני אפתח. Because I am TNT. אתה עושה את זה שוב, אתה חוטף כאפה. בטיול השנתי, אני אעיף לך כאפה איך שאני אראה אותך בבוקר. יואו, אין לי כוח, זה 6:30 בבוקר. יואו, נתנאל, תצלם ולוג. תצלם אולי ולוג. לא יודע, אולי. אם אתה מצלם ולוג, אז כזה תעשה בהסעות, שיבינו למה אני אוהב גם פוקימונים ענקיים. כן. דיברנו על זה. הם עדיין לא יודעים למה אתה אוהב פוקימון ענקיים. הם עדיין לא יודעים והם צריכים לדעת את זה. בוא נגיד שאני משהו אחרי משהו בשכבה שלנו. תנחשו לבד, מי שרושם... הוא הכי משהו. יש משהו אחד שאני כאילו משהו... יש משהו אחד שאני הכי כאילו בשכבה. אם תרשמו לי בתגובות ונראה מי מנחש את זה. אתה הכי חכם, לא. אני לא הכי חכם, אבל אני חכם. הוא בין המפגרים בהקבצה א', אוקיי? זה מה שאני לא נכון, רק בחשבון, באנגלית אני די טוב. לא, מה אתה רוצה? באנגלית אני די טוב, אני יותר טוב ממך. זאת אומרת, אני פאקינג בעל אזרחות אמריקאית, אני יכול לגור ב-51 מדינות בני אדם. אז כאילו שאני לא יודע אנגלית, זה פדיח אותה, אבא שלי היה קורא אותי אם לא הייתי יודע אנגלית. אמורה מפרק אותך. כאזרח אמריקאי שלא יודע אנגלית. what the heck. אמורה מפרק אותך, אתה לא היית חי אחר כך. חבל. כבר מצאת את הפוקימון השני שרצית? לא מצאתי. אני גם לא מוצא את סניזל, what the fuck. אם אני מוצא סניזל, מה אתה מביא לי? אני אתן לך כאפה. מה אתה מביא לי בתמורה? אני מביא לך כאפה, זה מה שאני מביא לך. קודם תצטרך להגיע. אני אגיע, אל תדאג. נתאפס על דרגונייט. אני אתאפס על... לא יודע, אני אתאפס... יש פה ממוס וויין. מצאתי קיוגר, סתם. היית מת למצוא קיוגר. יש פה ממוס וויין רמה 46, הולי שיט. טוב. אתה מחפש קיוגר? לא, אין סיכוי שנמצא קיוגר, זה בלתי אפשרי. מצאתי קיוגר. רגע, תזכרי לי מי זה קיוגר, שכחתי מי זה קיוגר, אני לא מתמצא באגדיים. מצאתי קיוגר. יש פה מיוטו. היית מת למצוא מיוטו. יש פה מיוטו. כמה זמן אני מצלם בני אדם? 19 דקות. זה מה שחשבת שיהיה לי בפרק הזה. הוא אמר לי לפני יומיים, נשבע בפרק הבא, אתה תבוא לי עם מיוטו. כן, נו. אבל לא, אין לי מיוטו. למה? את שאלו אותי. הכרחתי אותך לא להיכנס, שאני אצליח להדביק את הפער. קורה. לא עבד לו. כן. עזוב, אני לא מוצא אף אחד מהפוקימונים שרציתי להפתיע. אוקיי, עכשיו אתה יכול לגלות לי מי הם? עוד לא. גלה לי לפחות ביומים, נו. אין סיכוי. תגלה לי את הביומים או שבטיול. טוב, אתה יודע מה אני אגיד לך בימים. אוקיי. בוא נגיד, אחד מהם, וואו, אתה יכול למצוא אותו גם ביום הרגיל, אבל גם בג'ונגל ביום? נראה לי.
ג'אנגל. נו. אחד מהם זה בביום אייס. סניזל. אחד מהם זה בביום ערים, אבל לא נראה לי שפה ביום ערים, אז כאילו יהיה לך קשה. יש לי מישהו. מישהו מביום ערים. סקרמורי. לא. לא, וואלה. תגיד, מה זה היה בבאה הזאתי? זה אדם. נכון. מאוד יכול להבב כמו לא יודע מה. זה דמי. עכשיו אני חולה על הכלב הזה, אבל כל פעם שאני מגיע זה נראה כאילו או שהוא רוצה לאכול אותי או שהוא פשוט אוהב אותי ממש. אתה מחפש אירודקטייל? לא בדקת. אני כבר הייתי תופס אם הייתי רוצה, לא בא לי. לא, למה דרגונייט לא יכול לשחות? אני לא מבין את זה. אם כבר מדברים על אירודקטייל, יש פה אחד בוס. יש פה בוס? כן. מה הדבר? הסיכוי שאני אתפוס בוס אירודקטייל. איפה הוא? שמור עליו. אני אפרק את הדרגונייט, מה ככה? נתחלק חצי. חצי? חצי, מבטיח. ברבלק לא. יואו, יצא לי. חכו, אני נכנס שוב. איפה הייתה? נראה לי אדיר התקשר אליי. לא מבטא בה. איפה אתה רואה בוס אירודקטייל, נו? ראיתי בוס אירודקטייל. איפה? אז עושה דיספאון, מה אני אגיד לך? תגיד להם, אתה עובד עליי, איפה היית? הוציאו אותו מהסרבר. אין סיכוי שזה עשה דיספאון, הם לא עושים דיספאון כזה מהר. אז הוא היה כבר די הרבה זמן, לא יודע, ראיתי דיס. Because I am TNT, I'm dying. דינמייט. TNT. פאק לא, אז... מה זה היה? למה אמרתי את זה? אני לא אמצא את הפוקימונים האלה היום. טוב, תגיד לי לפחות מי הם לעזאזל, הביומים האלה בלתי אפשריים, חוץ מסניז. צריך לחרוש חודשיים בשביל למצוא אותם. טוב, יכול להיות שאני שקרן גמור, כאן אם כן היה מטגרוס. ידוע. נו, ומי עוד היה? נראה לי... סמכי אתה תזיז אותך עם הג'ונגל בהם, זה היה גריימר. גריימר אפשר למצוא בג'ונגל ביום. אי אפשר. ילד מניאק, אתה מופח. TNT. נתנאל דורש להיגמר בתור גופה, הנה אתה. אין לי הרבה מה לעשות בסרטון הזה, זאת אומרת, עד שאני אפתח את רטיני זה ייקח שנה. בוא. אוקיי, זה גם פוקימון שרציתי להפתיע אותך איתו. לארביטר הוא מתפתח לי. הגיע בין 1000 יופיטר מתפתח. כן, הוא מתפתח. הגיע בין 1000. יכול להיות שבקרוב גם יהיה לי את האיריניטר. נשבע לך, הוא שמאל, אני רוצה לארביטר גדול יותר. בוא נראה איזה גודל על... אוקיי. אני הולך לספאון, תישאר באזור שאתה נמצא בו. טירוף. נתנאל, אני הולך לספאון, צריך שתישאר באזור הזה. למה? כי אני רוצה לחזור לכאן. טוב. אוקיי, סניזל, יש לי את הסיכויים. אוקיי, אני הורג מרמוס פיין. די, שעמם לי. קריסטיון! מה זה? פאק, זה בין הפוקימון. שיט, זה בין הפוקימונים שרציתי להפתיע אותך בהם. גיליתי, הרסתי הכל, גליסיון. אני רוצה לתפוס אחד. אני מת על פוקימון, כמו לא יודע מה. כל פה. טוב, הקשבתי לו. חסיתי לך, תאשר אותי לפחות, תאשר. רגע, אני באמצע קרב. אני שנייה תופס. גם אני מאשר אותך באמצע קרבות שלי. רגע! פעם אחרונה שאני מאשר אותך. אני לא יכול לעשות את זה באמצע קרב. אני זה שעזר לך לתפוס גלייגר, יא זבל, הופה. אבל זה לא נותן לי לעשות את זה באמצע קרב, אתה לא מקשיב. לא בעיה שלי. חשבתי הרגתי אותו, באתי למות. אני מת מעייפות בן אדם, תעשה את זה מהר לפני שאני באמת יורד מעייפות. בום, תפסתי גליסיון. אני מאשר אותך. כך. תענה. איפה האזור אדמה? איפה האזור הרים?
זה לא אזור ערים. שם, מאחורה. הנה, אני רואה את המדינה הזה. יש פה דלי ברד. חיים TNT. דיינמייט הוא אמר 48. TNT. למה הוא מתקשר אליי? לא. מי זה? נענה לא עוד מעט. אדיר? קוויק, לא יודע. מי אביב? כן. לא, הוא בטח רק מחוברים לסייבר. יש פה בוס. אני הולך לפרק את זה. אני רוצה לארביטר, היה פה לפני רגע מלא לארביטר. אני רוצה לארביטר חדש, לארביטר שנחשב שמאל ואני לא אוהב טרניטרים קטנים. זה בעיה כזאת, טרניטר לא מסתדר לי בראש בתור דבר גמדי. כמו שלך יש פוקימונים שלא מסתדרים בתור נקבות, לי לארביטר לא מסתדר בתור זכר. טוב, בוא נראה. קטן. עכשיו ממש בא לי רייהון, אבל מה הבעיה? לא ראיתי עדיין אחד כזה פה. כי רייהון אפשר למצוא רק באזור המיוחד הזה. לא, רייהון אתה יכול למצוא גם בסין, נראה לי. בדזרט כאילו. אם כן. אני עושה את הקפיצת ראש הזאתי, בוא שנייה, אם אני עושה את הקפיצת ראש הזאתי, אני מת? נראה שכן. איפה אתה? לא יודע איפה אתה. אחי, אני פשוט הורג פה איזה מישהו עם פוקימונים. לא, אני עדיין חי. זאת אומרת כמעט מרגיע. אשכרה לא מצאת מקפיצת ראש. אשכרה לא מצאת מקפיצת ראש, תגיד לי, איזה מין בן אדם אתה. אוי, אני קופץ מהדבר הזה. מבקשים ממך למות ואתה לא מת, תגיד לי, איזה מין בן אדם אתה. אני קופץ מההר הזה. אז זה מעל העננים. אוי, אם מישהו ראה את הסרט הסיפור שאף פעם לא נגמר, שירשום לי. כי אני רוצה לרדת עליו שהוא ראה את הסרט המאפן הזה. הסיפור שאף פעם לא נגמר, זה כבר שם מצומתם. כן, יש בזה משהו. אם הוא לא נגמר, למה עשו על הסרט? אתה יודע למה אני מתכוון. תקשיב, בסוף יש קטע כזה שזה מהסרטים האלה שכל השחקנים ילדים, זה כאילו הבן אדם, הילד יכול לשחק שחקן בן 50, אוקיי? זה הקטע. זה מהסרטים האלה, זה מהסרטים הסיפור שאף פעם לא נגמר, זה הסרט הזה, אוקיי? אז מה הקטע? אז בסוף איזה מין נסיכה או משהו מביאה לאיזה ילד גרגיר חול. אומרת לו, תבקש משאלה ומשם הדמיון ימשיך לגדול. ואז הוא מתחיל לבקש כמה משאלות שבא לו, כמו ילד היפי ומניאק, כמו איזה ילד מניאק שההורים שלו עשירים. נשמע לי דומה למישהו. מי? לא יודע. חצי מהשכבה שלנו אולי, גאון. נראה לי מישהו, זה משהו שאופק נראה לי היה עושה. כן. אתה יודע מה הייתה המשאלה הראשונה שלו? לרכוב על דרקון דיסלקט, שנראה כמו איזה סבא בן 80. יואו, סוף סוף אני מצליח להתקיף בשם המתקפה הזאת. טיק דאון. תגיד שבספאון יש, אוקיי, אני יכול לשמור פה את הדברים שלי. איזה מזל, אין, ניקח את זה, ניקח את זה. נשמור את אלה, נשמור את זה, גם נשמור. יאללה אחי, לטפס על ההר הזה זה יותר קשה ממה שחשבתי, למה לא הבאתי איתי טונצ'קו? החלפתי טונצ'קו בווטלטל. אתם יודעים מה מפגר מווטלטל? תקשיב, בדרך כלל נכון התחלתי יש סוג של קשר בין המילה, בין השם הראשון לשם האחרון. אז למי אין בכלל שום קשר? לבלסטויז. תקשיבו, התפתחות ראשונה סקווירטל, התפתחות שנייה ווטלטל. התפתחות אחרונה בלסטויז. זה כזה, למה בן אדם, למה? טוב, זה גם די ככה, גם ככה זה בפניקן, אבל פניקן זה כאילו כל התפתחות השם שלו משתנה באופן הזוי. התפתחות השנה עשו זה פלאפט שרוב ברקסון. אתה יודע, זה לא כזה קשה לתת את המילה הזאת. אתה זוכר את הקטע הזה שהגרנינג'ה שלה שהתפתח ואז איך קוראים לילדה הזאת שהוא הסתובב איתה בדור השישי? סרינה. זאת אומרת לנו, התור שלנו זה הבא ברקסון. פאק את היא לא התפתחה בסוף. אחי, נכון כבר מהפרק, אחי, אתה יודע איך ידעתי שסרינה לא תהיה בדור השביעי?
מהפרק האחרון של הדור השישי, היא כזה הלכה להיות קרלוס קווין או מה שזה לא יהיה. אתה מפסיק עכשיו או שאתה חוטף כאפה? אני לא יכול, אפשר למצוא פוקימונים ואני לא יכול למצוא אותם. אוי, אם אחד מכם ראה את הסרט מפלצות הפלא ויכל למצוא אותם, אם אתם מגלים ספוילרים אתם גופות. מבטיח לך, אני שמעתי איבי. שמעתי כזה איבי ביי. שמעתי איבי. מה זה אמור להיות? בם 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 אחר שאני מביא את הונשקו. נתנאל, אתה בספאון? לא, למה? בא לך קרב? לא, אני צריך שתעשה לי טיפי. לא, אתה יודע מה? רגע, חכה שנייה, אני צריך לבדוק משהו. מה, אני שנייה בא לספאון, תגיד לי מתי. לא, אני צריך שתעשה לי טיפי. אבל חכה רגע, כי קודם אני אבדוק משהו. אני צריך פיס, אני צריך מחשב, כאילו. אתה יודע מה הקטע המצחיק באייס ביום? אני צריך שתעשה אליי טיפי. שנייה. נו. עשית? שנייה. עכשיו עשיתי. אוקיי, עכשיו תישאר פה, אל תזוז לשום מקום, אני צריך את ה-R הזה. אני עושה טיפי לספאם. אוקיי. למה אתה מאיים בן אדם? שמעתם אותו, הוא איים עליי. אני הוא מאיים אמר על לי, כולם. תשתפו, אני אשחק. נתנאל, אני מאיים על כולם, תשחרר. יו, פיקצ'ו, יש פה פיקצ'ו. בא לי פיקצ'ו. נתנאל, אני עושה לך טיפ, אני צריך שתאשר את זה. נו לעזאזל. הנה. אם הוא לא יתפס, אז הוא יתפס. אני צריך שתאשר את זה. יש TPA. פשוט תמשיך ישר כזה ואתה תמצא את האלה שלך. זה ההר הזה, זה ההר הזה. אשכרה לא נתפסו שני האחרות. תגידי לי מה אתם קקות? בא לי פיקצ'ו. שיעור 126 שומר על הבית, כל הכבוד רייצ'ו. ביי ביי על הקדם. הגיע הזמן להיות קצת אכזרי לפוקימונים. לא שלא הייתי לפני זה, ועכשיו אני יותר חזק, כי זה פאקינג דרגונייט הורג אותם. למה אתה צריך את העלים האלה? מה יש מאחוריהם? לא, אני פשוט רוצה לקפוץ מעליהם. מה אתה דפוק? בוא לבדוק אם אני אשאר חי. אתה דפוק. מה, אני אוהב לבדוק את זה. אתה דפוק, אתה פשוט דפוק. כל אחד ומה שהוא אוהב. אני אוהב לקפוץ מהרים, כי במציאות אין לי... איש באומנותו יחיה. אני אוהב לקפוץ מהרים, אוקיי? כי במציאות אין לי כוח, אין לי אפילו אומץ לטפס עליהם. כי במציאות אם אני אעשה את זה אני אמות, אז כאילו אני במיינקראפט לא אללה, מתקדם. אכבר. וואו, זה באמת היה התאבדות בטוחה. או, זה היה כזה כיף. לא מאמין. עשיתי הכל הזה. טוב, בוא נראה לי זהו, כן, זה הסיום, וואו, 34 דקות, אני צריכה לבדוק את זה. אוקיי חבר'ה, זה סיומו של הסרטון המאפן הזה, טוב, לא תקראו לו מאפן, אבל זה סיומו של הסרטון הזה, לא עשינו הרבה דברים. זה רמה 58. אני מודה, לא עשיתי הרבה דברים, אני באמת מצטער על זה, שלא עשיתי הרבה דברים בסרטון הזה, חוץ לפתח את הונשקו, את מורקרו, או להונשקו. ומקווה שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם תעשו לייק, אם אתם רוצים לראות את הסרטונים תעשו סאבסקרייב.
ואני מקווה לראות אתכם בסרטון הבא, או לא לראות אתכם, פשוט שתראו. תקוו שבסרטון הבא יהיה דרגונייט, כי אני לא מקווה. מקווה מאוד. בספק. בוא'נה, מה אמרת עכשיו? שאתה בספק אם יהיה לך דרגונייט. אני בספק אם תישאר חי עד הסרטון הבא, אז אתה יודע. אני תאמן לי, אני כן. אוקיי. אז מקווה שנהנתם כמובן, אני חושב להפסיק את זה. טוב, אז פשוט ביי. אוקיי, פשוט ביי.